תודה רבה, ערב טוב. היום אנחנו נקדיש את השיעור לנושא שהוא מאוד מאוד מרכזי בעולם התפילה ובחיי יהודים בכלל, וזה נושא של לתת הודיה, לתת שבח והודיה לבורא עולם על כל מיני דברים. הנושא של הודיה היא חלק בלתי נפרד מעניין של תפילה, מנוסח התפילה, מהמסגרת של התפילה, אבל זה גם כן, יש לזה השלכות מעבר לעולמה של תפילה. שתי סיבות שבחרתי בנושא הזה, א', זה מופיע בפרשת השבוע. הילד הרביעי של לאה, יעקב ולאה, זה יהודה, והתורה אומרת שבתה עוד ותלד בן, ותאמר, הפעם עודה את השם, על כן קראה שמו יהודה. אז הגמרא אומרת שבשם רבי שמעון בר יוחאי, ביום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבת לאה והודתו, שנאמר הפעם הודה את השם. זאת אומרת, יש כאן בפעם ראשונה בחומש אינדיקציה שמישהו או מישהי רואה לנכון להודות לקדוש ברוך הוא. וזה לאה, אשתו של יעקב אבינו. הפעם הודה את השם. יש לנו בן בשם יהודה, ואני זוכר ביום הברית שלו לפני 41 שנה, כן? כן, 41 שנה, כן? עשיתי את החשבון נכון. היו איזה ארבע סיבות מדוע קראו לו יהודה, אבל אחת מהסיבות שהוא נולד בשבת פרשת ויצא, והנה, להודות לבורא עולם, והוא היה למעשה הילד הראשון שלנו שנולד בארץ. ולכן נתתי הודעה לבורא עולם על השם יהודה, שגם הבר מצווה שלו זה היה בפרשה הזאת גם כן. הפעם הודע את השם. סיבה שנייה, אבל זה רק שלי. רלמן... כן, מה? גם שלי. כן. בייצא. כן, אז יש עוד פרשת בר מצווה בייצא. שרווין, כן, מזל טוב, מזל טוב. וגם הקטן שלנו. אוקיי, בסדר. אז אני לא אשאל את שרווין לפני כמה שנים הבא מצווה, אז בסדר, הוא יעשה את החישוב, לפני כמה שנים זה הבא מצווה שלנו. 68. 68, אוקיי, בסדר, 120 שנה בבריאות ובשמחה. יש גם כן סיבה נוספת, ואלו שעולים מארצות הברית באופן מיוחד, בוודאי ודאי יבינו ויעריכו את העניין הזה. היום יש חג לאומי בארצות הברית בשם יום הודיה, בלועזית Thanksgiving Day. מה שאנשים היום מכירים את זה יותר מכל דבר אחר, זה יום של מבצעים בחנויות הגדולות, ברשתות הגדולות, היום הרבה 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 באינטרנט, אונליין, קניות כאין אלה, וגם היום שלמחרת, שאנחנו שומעים את זה בכל התקשורת של היום, בלק פריידיי. מה זה בלק פריידיי? שהיום שמתחילים פשוט להיכנס לחנויות, ולהתחיל לקנות כל מיני מתנות ומה לא, לקראת חג המולד. והלחץ הזה גורם לכל מיני תופעות לא כל כך חיוביות, בכל זאת זה קיבל שם כינוי יום אחרי יום הודיה, בלק פריידיי. אבל היום גם זה הפך להיות איזשהו שם מותג של יום של מבצעים, שאצלנו בארץ, כמו כל שטות אחרת מארצות הברית שרוצים לעלות ארצה, אז גם זה על הארצה, ואנחנו שומעים את זה, קיבלתי 1001 מודעות מכל מיני גורמים על הבלק פריידיי הזה. אבל תעזוב את הבלק פריידיי, אני רוצה לדבר על היום הודיה. יום הודיה בארצות הברית התחיל בעצם כחג דתי, מיקט נוצרי בשם הפיוריטנים, שהם הגיעו לארצות הברית, מה שעוד לא, עוד לא ארצות הברית, זה עדיין מה שנקרא היה העולם החדש, הם הגיעו לצפון מזרח, אזור של מסצ'וסטס, ניו אינגלנד, של ארצות הברית של היום, והם, זה יקט נוצרי, והם היו בחורף קשה, ולא היה אוכל, ופתאום באופן פתאומי הם ראו תרנגולת הודו וראו את זה כסימן מן השמיים שהקדוש ברוך הוא נתן להם את איזשהו אוכל מהשמיים וחגגו את היום החמישי האחרון של חודש נובמבר
בלוח הלועזי, מדי שנה בשנה כחג דתי כזה. עם הזמן, האופי של היום הודיה הזאת עבר מחג דתי לחג יותר לאומי, שהיום אדם לא צריך להיות דווקא נוצרי, בוודאי לא נוצרי עדוק, ולא שום דת בעצם, זה פשוט חג לאומי שכולם יושבים על תקן ארוחת ערב או ארוחת צהריים עם חיק המשפחה על בסיס תרנגולת הודו, וזה למעשה החגיגה הגדולה. דווקא בעידן הקורונה הסיפור הזה נקלע לצרות, כיוון שלפי ההנחיות לא להיקהל ולא להכניס קרובי משפחה וידידים לתוך הבית וכן הלאה. חלק מהציבור שם, כמו אצלנו, מקשיב להנחיות, חלק מזלזל בהנחיות וכן הלאה וכן הלאה. מה שכן, מה זה נוגע לגנינו? אז אני אגיד שני דברים. דבר ראשון, אני זוכר בתור תלמיד בתיכון, בכיתה י"א, כיתה י"א, היה לי איזה מנהל של הישיבה תיכונית, ובסך הכל אהבתי את המנהל הזה ולמדתי המון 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 דברים. אבל אני זוכר שהוא נכנס לכיתה באותו יום חמישי של יום הודיה, ואמר לנו שזה איסור תורה מפורש להשתתף בחגיגה הזאת, הוא ציטט פסוק מספר הושע אל גיל כעמים, שבין אז איסור לחגוג עם אומות העולם. זאת אומרת, מעין פסוק שבא להזהיר על התבוללות ומעורבות בתרבות זרה וכן הלאה. בסדר, הוא אמר את דברו. אני זוכר על היום הזה, שאחרי סוף הלימודים באותו יום, מאחר שזה היה חג לאומי, אז לא היו לנו לימודים כלליים בשעות אחרי הצהריים, אז היה שחרור מוקדם בשעה 3 אחרי הצהריים. הגענו הביתה ובשעה 4-5, אמא שלי הכינה מסיבת יום הודיה בחיק המשפחה כמנהג אמריקאים. זה אני זוכר. עם כל זה שהרב בבוקר אמר שזה איסור תורה, אבל אבא שלי עליו שלום לא חשב שזה איסור תורה. לא רק זה, אלא התברר לנו שמורנו הרב סולובייצ'יק ז"ל בעיר מגוריו בבוסטון, ששם למעשה היה המוקד של כל החגיגה הזאת, כך זה התחיל באזור הזה, גם הוא ובני ביתו ישבו באותו יום בשעות הרי הצהריים לחגיגה שכזאת, על בסיס תרנגולת הודו. אז דבר אחד למדנו, היו שני דברים. א', למדנו, הייתה איזו שאלה, האם תרנגולת הודו הוא באמת עוף טהור, עוף כשר לאכילה. הלוא כשהתורה מדברת בפרשת שמיני ופרשת ראה על העופות, אז כתוב רק על העופות הטמאים, העופות שרשומים שם, אז הם העופות הלא כשרים. כל מה שלא מופיע ברשימה הוא בעצם כשר, זה הכלל. אבל מה, נכנס למנהג שזה נכון באופן עקרוני, אבל צריך חזקה, חזקת כשרות, מסורת בתוך הקהילה היהודית שאוף כזה אוכלים. ואם אין מסורת שכזאת, אז אפילו שזה לא מופיע בדיוק ברשימה הזאת של פרשת שמיני או פרשת ראה, אנחנו לא אוכלים את האוף הזה. מה הדין של תרנגולת הודו? האם תרנגולת הודו היה להם בכלל באירופה? שהיה אפשר להסתכל אצל גדולי ישראל כמו החפץ חיים ברדן בפולין, או אצל רבי עקיבא איגר, או אצל החתם סופר בפרשבורג, או אצל הנודע ביהודה בפראג, או אצל הרמ"א בקרקוב? האם יכולנו ללמוד משהו מהגדולי תורה והפוסקים של הדורות, מה לגבי הכשרות של תרנגולת הודו? האמת היא שהיו רבנים לפני הרבה שנים שפיקפקו, כן או לא. דבר אחד אצלנו היה ברור, אם אצל מורנו הרב סולובייצ'יק על השולחן היה תרנגולת הודו ואוכלו את זה, לפחות הוא חשב שזה כשר. אין לי שום ספק בזה, אין לי שום ספק בזה, ואני אף פעם לא שמעתי ממנו איזה דיון הלכתי בנושא, אבל זה ברור לנו כתלמידים שהרב חשב שאין שום בעיה עם תרנגולת הודו. מה שאני דיברתי פעם עם הרב על נושא של יום הודיה, אם הוא יכול להסביר לי באמת מה הוא ראה בזה עניין, בתור אדם שהוא גדול בתורה, יושב בארצות הברית, והוא אומר לי שזה הכל מדין הכרת הטוב. הכרת הטוב, שחייבים פשוט להיות פטריוט ברמה הזאת, שבארצות הברית הם עשו לא מעט כדי לקלוט לא מעט יהודים בימים קשים לפני ותוך ואחרי
תקופת השואה, אולי אנחנו באים בטענות לנשיאים כאלו אחרים שלא עשו מספיק, אבל זה כבר לא השאלה, הם עשו, הוריי בתור ילדים נכנסו ועוד, הרבה הגיעו בתנאים מאוד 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 לא פשוטים, ואסור לזלזל בעניין הזה ולהיות כפוי טובה, וככה רב סולובייצ'יק חשב, שמאחר שהעם האמריקאי מציין את היום הזה כיום הודיה, כאילו אין לנו מה להודות, יש לנו הרבה הרבה מה להודות בחיים, ויש לנו מסגרות הלכתיות איך לעשות את זה, אבל בכל זאת זה מנהג המקום, ולכן הוא חשב שאין בזה שום איסור להשתתף בארוחות כעין אלה. אגב, אני לא שמעתי דבר כזה אצל גדולי ישראל אחרים בארצות הברית, לא אצל הרב משה פיינשטיין, לא אצל הרב מלובביץ', לא אצל הרב הוטנר, לא אצל הרב אהרן קוטלר, הם לא התפתו בכיוון הזה. אבל זה היה דרכו של הרב סולובייצ'יק, היה מאוד מאוד מיוחד. ודבר עוד לפני שנגיע עכשיו לדף המקורות, על הנושא הזה של טוב להודות לשם, החובה לתת שבח והודיה, אני רק מרים כאן ספר חדש שיצא לאור לפני שנה בלבד, וזה נקרא Blessings and Thanksgiving, ברכות והודיה, ספר חדש על ממאמרים של הרב סולובייצ'יק, על נושא של הודיה במסגרת התפילה, למשל על ברכת המזון, שזה עניין של הכרת הטוב, ועוד כאלו, כאלו, כאלו דברים. כל שבת אנחנו שרים מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. טוב להודות לשם? מה זה? זה יכול להיות רע להודות לשם? מה, הקדוש ברוך הוא צריך את ההודיה שלנו? מה זה טוב? אז כשכתוב בבראשית, וירא אלוקים כי טוב, כל פעם, וירא אלוקים כי טוב, מה, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות משהו לא טוב? אז מה זה הפירוש טוב? אז טוב בהקשר לבריאת העולם, זה לא טוב מול רע, אלא טוב זה, יש לזה תועלת, ותועלת לבני אנוש. כל מה שכתוב וירא אלוקים כי טוב בבריאת העולם, זה דבר שיש לזה תועלת ישירה לטובת בני אדם. וזה חוזרים לכל הששת ימי בראשית, ורואים את זה באליל, שזה כל דבר ממש ישירות לבני אדם. וזאת הסיבה שאגב שלא כתוב כי טוב ביום השני, כיוון שההפרדה בין המים העליונים למים תחתונים לא משפיע ישירות על בני אדם, אבל ביום שלישי גם ההופעה של היבשת מאוד חשוב לבני אדם, וגם ההופעה של הצמחייה, תצ'י ארץ דשא, עשב מזריע זרע, גם זה יש לזה תועלת לבני אדם, ולכן כתוב כי טוב פעמיים ביום שלישי. אז טוב להודות לשם, יש לזה תועלת להודות לקדוש ברוך הוא, והתועלת באה לידי ביטוי על ידי כמה וכמה חובות בעולמה של הלכה. ראש ובראשונה זה תפילה. מעניין הוא שהרמב״ם חורג מכמעט כל הראשונים של ימי הביניים לגבי עניין של מצוות תפילה כמצוות עשה מן התורה. רוב רובם של הפוסקים סוברים שתפילה בתורה זה רק בעת צרה, בשעת משבר. כשמשהו פשוט העולם מתמוטט, אז פונים אל הקדוש ברוך הוא, בזעקה, בצעקה, זאת התפילה של התורה. אבל יום יום להתפלל, ויום יום להתפלל שלוש פעמים ביום, זה הכל המצאה של חכמים. זה כך רוב רובם של הראשונים סופרים, ולכן הם לא מונים מצוות עשה להתפלל פעם ביום לפחות, כחלק מתרי"ג מצוות. והחריג זה הרמב״ם. הרמב״ם מונה מצוות עשה להתפלל, כך הוא מתחיל הלכות תפילה, מצוות עשה להתפלל בכל יום, שנאמר, ועבדתם את השם אלוקיכם, מפי השמועה למדו, זה קוד של הרמב״ם, שזה עולם של תורה שבהרבה, שהעבודה הזו היא תפילה, שנאמר, ולעבדו בכל לבבכם, אמרו חכמים, איזו העבודה שבלב, זו תפילה. עכשיו, הרמב״ם לא רק שהוא מונה תפילה כאחד מתרי"ג מצוות, אבל הוא אומר שהתפילה כמצוות מן התורה אין לה זמן קבוע, אין לה מסגרת או נוסח קבוע, אין שום כלום, אין בקשות מיוחדות.
זה מה שאנחנו מכירים, זמני תפילה, שחרית, מנחה, ערבית, זה בוודאי חכמים. זה מה שאנחנו מכירים, מסגרת של תפילה, תפילת עמידה, 18 ברכות, זה בוודאי חכמים. זה שאנחנו מכירים שהמסגרת של הברכות, יש אג'נדה שמתפללים על א' ב' ג' ד', גם זה חכמים. אבל באופן רעיוני, באופן תיאורטי, הכל, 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 איזה תפילה, מתי שבן אדם רוצה להגיד משהו שרוצה לקדוש ברוך הוא לפחות פעם ביום. וזאת הסיבה שהרמב"ם מונה את המצווה הזאת כמצוות עשה שלא הזמן גרמה. מבחינת התורה, התורה לא מחייבת אותך להתפלל לא ב-8 בבוקר ולא ב-8 בערב ולא ב-2 אחרי הצהריים, מתי שאתה רוצה במסגרת 24 שעות, לפנות אל הקדוש ברוך הוא באיזושהי בקשה, בכל שפה שאתה רוצה. זה המצווה דאורייתא. אבל בתנאי אחד, אומר הרמב"ם, שזה עובר לא לפי נוסח, אלא לפי נוסחה, פורמולה, לפי נוסחה. והנוסחה היא שבח, בקשה והודיה. קודם כל אתה צריך לשבח את הקדוש ברוך הוא. אתה לא נכנס להיכל התפילה, אלא אם כן אתה משלם את האגרה. ואת האגרה זה דברי שבח לבורא עולם. הגמרא אומרת, לעולם יסדר אדם את שבחו של מקום, ואחר כך יתפלל. קודם כל לסדר את הדברי שבח לבורא עולם. אנחנו מקיימים את זה, א', דרך פסוקי לזמרה, כל יום בבוקר, וגם דרך שלושת הברכות הראשונות של תפילת עמידה, ברכת מגן אברהם, ברכת מחיי המתים, ברכת הקהל הקדוש, שלושת הברכות האלו אין גרגיר של בקשה. אפילו משיב רוח מר לגשם, אנחנו לא מבקשים גשם שם. רק משבחים את הקדוש ברוך הוא, שהוא זה שמביא את הגשם. אתה מבקש גשם? חכה, אתה תגיע לברך עלינו. אתה תבקש גשם, ותן טל ומטר לברכה. למה אנחנו מדגישים לברכה? זוכרים מתפילת גשם בשמיני עצרת? כשחזן אמר שאתה הוא השם אלוקינו, משיב רוח מר לגשם, לברכה ולא לקללה. מספיק להגיד לברכה שכולם יגיד אמן. למה לברכה ולא לקללה? תסתכל היום בחדשות הערב ואתה תבין למה. יש גשם, בוודאי זה גשמי ברכה, אין שום ספק בזה. אבל אני בטוח שיש לא מעט כאן בארץ שמקללים את היום, שירד כזה כמות גשם בגלל ההצפות ונזקים בכל מקום. ברוך השם, אני אומר את זה ברוך השם, לא שילמנו מחיר בנפש אדם, אבל נזק של רכוש המון, המון. אז ולכן אנחנו אומרים, ותן טל ומטר לברכה, ובשמיני עצרת אומרים לברכה ולא לקללה. זה לא פחות חשוב שהגשם יהיה לא לקללה. אז זאת הבקשה בברכת ברך עלינו, אבל במשיב ברוך מר לגשם, בברכה השנייה, בברכת אתה גיבור, ברוך אתה השם מחיי המתים, זה שבח לבורא עולם. אז שלושת הברכות זה שבח. אחר כך יש קטע אמצעי, שזה החלק הבשרי של התפילה, זה מבקשים. מבקשים דעת, מבקשים סליחה, מבקשים בריאות, מבקשים פרנסה, מבקשים קיבוץ גלויות. יש בקשות של הפרט, ויש בקשות של הכלל, חזרה קיבוץ גלויות, חזרה של הסנהדרין, ובניין ירושלים, בסדר, זה הכל בקשות. ואני זוכר פעם שיחה אצל מורנו הרב ליכטנשטיין, באלון שבות, לזכר אחד מן הבנים של הישיבה שנפל, ששמו היה יצחק, והרב ליכטנשטיין דיבר בנושא של שיח יצחק, שיח יצחק זה מושג של תפילה, ויצא יצחק לסוח בשדה, והוא דיבר על תפילות שבת. הלא בשבת אין לנו אתה חונן לנו דעת, אין לנו סלח לנו, אין לנו רפאנו, אין לנו ברך עלינו, אין לנו תקה בשופר. כל הקטע האמצעי, כל הבקשות האלו נעלמו. אז מה, בשבת אין בקשות? או, יש בקשות. אבל הבקשות הן בקשות רוחניות. קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, ושמחנו בשורתך, ותהר ליבנו לעובדך באמת. בטח זה בקשה, אבל זו בקשה, היא כל כולה רוחנית, על צרכים רוחניים. אז כל 18 יש בקשות. אז החלק הראשון זה שבע, חלק האמצעי זה בקשה, ואז מגיעים לברכת רצי, רצי במודים ושים שלום. אלו הם ברכות הודיה, ובמיוחד ברכת מודים
אנחנו לך. ושם בברכת מורדים אנחנו לך, אנחנו למעשה לא מדברים ספציפית על איזשהו אירוע גדול, אלא אנחנו אומרים, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך, שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים, והקדוש ברוך הוא עושה דברים בשבילנו ביום יום, ואנחנו אפילו לא חושבים על זה, שזה הקדוש ברוך הוא בעסק, ועל זה אנחנו נותנים ביטוי של הודיה במסגרת תפילתנו יום יום, במיוחד בברכת מודים אנחנו לך. אגב, ברכת מודים היא בעצם סוף תפילת עמידה, 18. ואתם אומרים, מה, שכחתי משים שלום? מה קרה עם ברכת שים שלום? שלמעשה בשים שלום זה הסוף. אז קודם כל אני רוצה להוכיח שמודים זה בעצם הסוף. אם ברוך אתה השם, הטוב שמך, ולך נאה להודות. כיוון שהדין הוא, כידוע, שאנחנו עושים קוראים משתחווים לפני ואחרי הברכה הראשונה, ברכת אבות, כן, ברוך אתה השם, ואחר כך ברוך אתה השם מגן אברהם, וגם בתחילה וסוף של ברכת מודים, מודים אנחנו לך, וגם ברוך אתה השם, הטוב שמך, לך נאה להודות. מה קרה עם שים שלום? שים שלום זה נספח, נספח, אפנדיקס, נספח. נספח למה? במשנה במסכת ראש השנה, קוראים לברכת שים שלום, ברכת כהנים. ברכת כהנים. ושים שלום זה תגובה לברכת כהנים. שים שלום טובה וברכה כנגד ברכת יברכך. כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו תורת חיים, כנגד יאר השם פניו אליך. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת וחושה בשלומך, זה כנגד וישם לך שלום. אז ברכת שים שלום היא למעשה תגובה לברכת כהנים. ולכן לבינק אשכנז, כשאין ברכת כהנים, למשל במנחה וערבית של כל יום, אז לא אומרים שים שלום, אלא אומרים משהו מקוצר, שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. זה שמעתי מרב סולובייצ'יק. ולכן בתענית ציבור שיש ברכת כהנים במנחה, אז על אף שכל השנה בתפילת מנחה אשכנזים לא אומרים שים שלום, אלא הגרסה המקוצרת שלום רב, אבל בתענית ציבור במנחה כן אומרים שים שלום, בגלל שיש ברכת כהנים. אז בעצם סוף 18 זה ברכת מודים, ובהתחלה ובסוף אנחנו עושים קוראים משתחווים. ברוך אתה השם, הטוב שמך, ולך נאה להודות. עכשיו זה סוג אחד של הודיה. יש סוג נוסף שנקרא הלל. הלל. אבל הלל זה כבר על אירועים. ויש הבדל גדול בין ההודיה של על השגרה, על ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך ותורותיך, להלל זה על דברים מאוד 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 מיוחדים. יציאת מצרים, חנוכה, כשחזל תקנו 18 ימים גומרים את ההלל, יש אירועים מאוד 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 ספציפיים. אני חייב לומר שיש מחלוקת בין מוני המצוות, האם הלל בחגים זה חלק מתרי"ג מצוות, כן או לא. דווקא כאן הרמב״ם פוסק שזה הכל תקנת חכמים. אין הלל מן התורה, גם בחג, לא רק בחנוכה, שכל החנוכה זה דרבנן כידוע, אלא גם בפסח שבועות סוכות, הרמב״ם אומר, אמירת הלל, לגמור את ההלל, זה רק תקנה חכמים, ומה שאנחנו אומרים חצי הלל, זה לא בדיוק חצי, כמו זה 90% של הלל, בראש חודש זה כאילו לא הלל שלם, אז קוראים לזה חצי הלל, כמו חצי קדש, זה לא חצי, זה הרבה יותר מחצי, וכמו חצי שיעור ביור, באיסור והיתר, חצי שיעור זה פחות מכזית, כאילו 99% זה נקרא חצי שיעור. אז גם כאן, קוראים לזה חצי הלל, אנחנו יודעים שזה 90% מהלל אומרים, רק מדלגים על חציי פרקים באמצע. בסדר, אבל זה רק מנהג בראש חודש, ולכן הרמב״ם אומר בלי ברכה, אשכנזים נוהגים לברך על ההלל גם בראש חודש, אבל לא הספרדים. אבל ב-18 יום שגומרים את ההלל, כולם מבורכים, אשכנזים מבורכים וציוונו לקרוא את ההלל, ספרדים מבורכים וציוונו לגמור את ההלל. בסדר, זה
עניין, לא, זה לא כסף קטן, אבל זה עניין שולי כאן לענייננו. אבל הלל זה רק באירועים ספציפיים שחזל תקנו. והנה, גמר אומרת בסוף מסך הפסחים, אלו שהתחילו עכשיו דף יומי, מסך הפסחים, מירץ השם יגיעו לזה לקראת פסח, כיוון שזה יצא הכל פוקס, הכל במקרה, אבל שום דבר לא במקרה. הדף היומי יוצא עכשיו מסך הפסחים, בסיום של מסך הפסחים יהיה ימים ספורים לפני פסח. קלאסי, קלאסי. כולם, כל אלו לומדים דף יומי, יהיו מוכנים השנה לכל דיני פסח, טיפס, בגלל הלימוד הדף היומי. אז לקראת סוף המסכת, בדף קופיות זיין, הגמרא מביאה את הדין הזה, אמר רב יהודה בשם שמואל, שיר שבתורה, יש שירה בתורה, משה וישראל אמרוה בשעת שאלו מן הים. זה שירת הים, זה יש בתורה עצמה. אבל הלל, מי אמר? הלל זה פרקי תהילים. מה שאנחנו גורמים את הלל זה הכל מספר תהילים, קוף י' ג', קוף י' ד', קוף ת' ו', קוף ת' ז', קוף י' ז', קוף י' ח'. זה הלל שלנו. אז מי אמר שאנחנו חייבים לגמור את הלל? אומרים חז"ל, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהן, וכשנגללין אומרים אותו על גאולתם. זאת אומרת, תקנה מיוחדת של הנביאים, זה אפילו לא, זה לא מחזל של המשנה והגמרא, ולא אנשי כנסת גדולה, זה עדיין מתקופת הנביאים של בית ראשון, שכשיש אירוע גדול, שעם ישראל נקלע לצרה ויצאו, קדוש ברוך הוא שלח איזה ישועה, עלינו לציין את האירוע הזה עם אמירת הלל. בא אחד מן הראשונים בשם רבי מנחם המאירי, מוכר לנו כהמאירי סתם, והוא היה חכם מסוף מאה ה-13 בפרובונס, דרום צרפת, והוא כתב דבר מאוד מאוד מעניין ורלוונטי לקום המדינה. הוא אומר, כל יחיד שאירוע צרה, קרה משהו במישור הפרט, ונגאל ממנו, רשאי, הוא מותר לו, לא חובה, מותר לו לקבוע הלל לעצמו באותו יום בכל שנה. הוא יכול לעשות מזה יום השנה לזה שהוא ניצל באיזשהו עניין, אבל איך הוא מביע את הדברי שבח לבורא עולם? על ידי מה שהוא אומר את ההלל, אלא שאינו מברך עליו, בלי ברכה. הלל בלי ברכה. למה הלל בלי ברכה? כיוון שהתקנה של החכמים או של הנביאים, זה רק על צרה שכל עם ישראל עבר את הצרה, והקדוש ברוך הוא גאל אותנו, ועל זה יש אמירת הלל עם ברכה. אבל אם זה קורה רק לאדם הבודד, או כפי שהמאירי ממשיך, וכן הדין בכל ציבור וציבור, זאת אומרת, לא כל כלל ישראל, אלא ציבור פה, ציבור שם, זה סקטורלי. קרה משהו באירופה, קרה משהו בצפון אפריקה, קרה משהו באוסטרליה, קרה משהו שיהודים נקלו לצרה, והקדוש ברוך הוא שלח ישועה גדולה להם, אז הם צריכים גם כן לקבוע חג כל שנה בשנה, על מאמרית הלל בלי ברכה. כך אומר מאירי. כך היה יסוד הנביאים לאומרו על כל צרה וצרה כשנגלה ממנה. עם קום המדינה היה ויכוח אדיר בין גדולי רבנים כאן בארץ ישראל. א', להגיד הלל בכלל או לא להגיד הלל, ואם להגיד הלל ביום עצמאות, עם ברכה או בלי ברכה. והיו דעות לכאן ולכאן. אלו שחשבו שנגיד הלל עם ברכה ביום עצמאות, מה הייתה הסברה שלהם? על אף שהאירועים הגדולים והאדירים להתרחשויות של קום המדינה קרה ישירות ל-600,000 יהודים בארץ ישראל, במיליוני יהודים בחוץ לארץ לא היו פה, בכל זאת האירוע הזה של קום המדינה השפיע על כלל ישראל בכל העולם. ולכן זה כבר דבר שעם ישראל ניצל מהם, ולכן נגיד הלל עם ברכה. לעומת זאת, היו רבנים שאמרו, רגע, קרה מה שקרה לנו כאן בארץ, אנחנו 600,000 יהודים, מתוך מיליוני יהודים בעולם, ולכן אנחנו נגיד את הלל בלי ברכה, כיוון
שזה כאילו כל ציבור וציבור, וזה לא כל כלל ישראל. עד היום הזה המחלוקת הזאת לא הוכרעה. יש כאלו שאומרים הלל בלי ברכה, יש כאלו הלל עם ברכה, וכידוע לכם, יש כאלו שלא אומרים לא זה ולא זה. אבל אז יש לנו הכל. אז זה הכל מסביב לקטע הזה של המאירי, ממש כך. אבל מה אנחנו לומדים מזה? בקשר להלל, מעבר לברכת מודים כל יום בבוקר, בתפילתנו, אלא יש גם כן עניין של עם ישראל צריך גם כן לתת ביטוי של שבח והודיה לבורא עולם. עכשיו, במישור של היהודי הפרטי, הגמרא אומרת בסוף מסכת ברכות, ארבעה צריכים להודות. יש ארבעה סוגים של אנשים שעוברים אירוע מסוים, הם חייבים להגיד ביטוי של הודיה לבורא עולם. בזמן שבית המקדש היה קיים, היית חייב להקריב קורבן תודה. היום אין בית המקדש, מה נשאר? ברכת הגומל. ברכת הגומל זה ברכת הודיה. המנהג הוא לעשות את זה בעת קריאת התורה, אבל זה לא חובה להיות בעת קריאת התורה, מה שכן חובה שזה בפני 10 אנשים. הסיבה שעושים את זה בעת קריאת התורה, כיוון שאז בטח יש מניין בבית הכנסת. אז אבל אם מישהו משום מה לא נמצא בקיבת מקום של בית כנסת, ורוצה לברך גומל על אחד מן הדברים, יכול לאסוף אנשים, ויש לו מניין, ויכול לברך גומל. כנ"ל לגבי נשים, נשים חייבות בגומל בדיוק כמו גברים, על כל האירועים האלו, והשאלה היא איך נשים עושות את זה בפועל, אז יש כאלה, מה שנהגו במשך הדורות, שאספו 10 נשים אחרי התפילה, והאישה ירדה מעזרת נשים אחרי התפילה, וברכה את הגומל, היו קהילות ישראל שאישה אף פעם לא ברכה גומל, אלא בעלה ברך גומל בשביל אשתו, זה דבר שקצת אפשר לפקפק, אם הדבר הזה מועיל, אבל ניחא, הם עשו את זה, ויש כאלה שטוענים, ויש לזה גיבוי אפילו עם רב שלמה זלמן מנוער בר זצ"ל, שגומל לאישה יכולה להיות בפני 10 נשים, ולא צריכים גברים. מדוע? כיוון שברכת הגומל לא מוגדר כדבר שבקדושה, שצריכים מניין כמו קדיש וברוך הוא וקדושה וקריאת התורה וברכת כהנים, אלא זה רק מדין ברוב עם הדרת מלך. וברוב עם הדרת מלך זה קטגוריה אחרת לגמרי של צורף והעשרה, ויש אינדיקציות אצל הפוסקים שהדבר הזה ניתן לעשות גם על ידי 10 נשים, והאופציה הזאת קיימת. אני כבר הודעתי ללא מעט אנשים שהאופציה הזאת קיימת בהלכה. אבל מה כתוב בגמרא? 4 צריכים להודות. וכאן הרב זולובייצ'ק דייק בלשון החזל. לא כתוב 4 חייבים להודות, אלא צריכים להודות. מה ההבדל בין צורך לחיוב? חיוב זה אתה צריך לעשות את זה בין אם אתה מרגיש צורך. מה עם הדברים? כתוב כאן יודע הים, אדם עשה הפלגה באונייה והגיע ליעד. יופי, הולכי מדברות, הוא עבר את המדבר והגיע לצד השני בשלום. ומי שהיה חולה ונתרפא, שאלה איזה מחלה, ומי שהיה חבוש בבית הסורים, הוא היה בכלא ויצא. אלו הם 4, שאגב המקור לכל 4 אלו זה תילים קופזיין של יודו לשם שאנחנו אומרים בתחילת תפילת יום עצמאות בלילה, יום גאולי השם, הפרק הזה, כל 4 אלו מפורטים באותו פרק של תילים קופזיין. אז הפוסקים בימינו אנו דנו בכל ההשלכות של הדוגמאות האלו, הולכי מדברות, מישהו נוסע מאזור ים המלח, מאזור המלונות, דרומה, לאזור הערבה, כביש הערבה, לאילת, בוודאי ודאי עבר את המדבר. אז כשמגיע לאילת בשלום, הוא חייב בברכת גומל, אז אני יודע שיש ספרדים שכך הם עושים למעשה, אבל אשכנזים לא. למה? כיוון שמה שעומד מאחורי 4 הדברים האלו, שבן אדם היה במצב של סכנת נפשות, ממש. אדם שהיום, אולי אתה יכול להגיד שאדם על הכביש הפתוח, זה נקרא סכנת נפשות. זה, אני מוכן לקבל את זה אגב. וזה יכול להיות סכנת נפשות. יש מה שנקרא כביש אדום, כבישים שלצערנו הרב, יש הרבה תאונות דרכים.
זה בעצם, היא הסכנה של הדרכים של היום, ולא חיות טורפות, ולא כל מיני אסונות טבע, ולא איבוד מים, ומה לא, שחזל דיברו על האסון הגדול של הולכי מדברות. וגם יורדי הים, אנחנו יודעים שעד העידן המודרני, הפלגה היה דבר מאוד מסוכן, חלק גדול מאוניות אף פעם לא הגיעו ליד, טבעו בים, היו שערות בלב ים, היו פיראטים, היו הרוגים, מה לא? ולכן בן אדם חטופים בלב ים, הבן אדם הגיע בשלום ליד, בוודאי היה מקום לגומר. וחולה שנתרפא, זה אדם שהיה חולה ונוטה למות. אבל בחסדי השם, הוא החלים. ואדם שהיה חבוש בבית הסוהרים, צריך לדעת שבימי חז"ל, אדם לא קיבל 30 יום או 3 חודשים בכלא. זה היה הכלא של הרומאים, של הבורות עמוקים, שסביר להניח הוא לא יצא מזה בחיים. ואם הוא יצא בחיים, בוודאי וודאי היה חובת גומל. כשפוליטיקאי כאן בארץ, חבר כנסת או שר, נותנים לו 2.5 בבית כלא, ויוצא החוצה ומברך פרקת הגומל, אני אומר, במלוא החיות זה ברכה לבטלה. זה ברכה לבטלה. לא על זה תקנו חכמנו פרקת הגומל, על מי שהיה חבוש בבית האסורים. במיוחד אגם שהיום, אדם בבית כלא היום, חי בתנאים יחסית נוחים, ויכול לקבל בית מדרש ובית כנסת, ומה לא, וזה לא הבית האסורים של תקופה הרומאית. אותו דבר לגבי מחלה. אדם מצונן, אדם מצונן בחורף, ועבור 10 ימים עם תה ולימון ואולי קצת דבש ואולי פרק תהילים לעזור והוא בסדר אחרי שבוע וחצי, מה הוא צריך גומר? ודאי שלא. אז איפה כן, איפה לא? אז רב זלוויץ' שגמר, דבר פשוט, אדם שעבר ניתוח עם הרדמה כללית בוודאי ודאי חייב גומר, אפילו שקוראים לזה רוטינה, זה שגרתי, אבל ברגע שבן אדם תחת הרדמה כללית, יש לזה חובת גומל. וכל פעם שבן אדם נקלע למצב, שהיה ממש פירוש נפש ודאי. עכשיו, יכול להיות שזה משהו שטח אפור כזה, שזה די סובייקטיבי. זאת אומרת, לבן אדם הזה הוא אמר, זה לא היה נורא מה שקרה לי, והשני אמר, אוי, זה היה סוף העולם בשבילי. אז הראשון אומר, אני לא חייב בגומל, והשני אומר, בטח אני רץ לברך גומל. שניהם צודקים. זה מה שהרב אמר, 4 צריכים להודות. אם היה כתוב 4 חייבים להודות, אז כל אחד חייב, מה זה משנה איך אתה מרגיש? לא מעניין אותי איך אתה מרגיש, אבל אם כתוב 4 צריכים להודות, אז הצורך הוא גורם סובייקטיבי. איך אתה מרגיש? אם אתה הרגשת לא טוב, שכבת כחולה, אבל לא הרגשת שזה סוף העולם בשבילך, אז אתה, ברוך השם, יצאת מזה? בסדר. במיוחד היום יש אנטיביוטיקה, אני זוכר, רב דיבר על דלקת ריאות, הוא אמר, לפני 150 שנה, אדם עם דלקת ריאות, היה יכול בעצמו להזמין את החבר קדישה לשבוע הבא. כלומר, יש לו סיכוי שיבריא, אבל היום עם אנטיביוטיקה, אז יש סבירות גבוהה, אם אין לו מחלות אחרות שיכולים לסבך את העניין, שהוא כן יכול לצאת מזה. עכשיו מדברים על קורונה, יש חובת גומל בקורונה כן או לא, אז מאחר שאנחנו יודעים שיש סיבוכים, אז מי שאפילו קיבל את זה בלי סימפטומים, ורוצה לברך גומל, רשאי לעשות את זה. האם הוא חובה לעשות את זה? מן הסתם לא, אבל מישהו מושפז ומונשם ויצא מזה, ברור שהוא חייב גומל, זה אין שום ספק בזה. אז יש כאן איזושהי פתח לסובייקטיביות בעניין הזה, 4 צריכים להודות. זה במישור הפרט. אחר כך יש גם כן במישור של כלל ישראל, גשם. אז טוב, השנה אנחנו לא בשנה שכונה של עצירת גשמים, אנחנו ברוך השם, יש גשם כבר, יש הרבה גשם, אבל ארץ ישראל ידעה שנות בצורת, והתפללו ועשו סדרה של צומות, ואז כשבאמת הקדוש ברוך הוא הקשיב לכל שבתנו וכל צעקתנו ונתן לנו את הגשם, אז כתוב חייבים לברך ברכת הודיה. הגמרא אומרת,
מתי? בטפטוף הראשון? לא, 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 לא בטפטוף הראשון. כתוב, מי שיצא חתן לקראת קלה. מה זה? מי שיצא חתן לקראת קלה? אז רשי במקום במסכת ברכות מסביר על מה הכוונה. הוא אומר שהיה מנהג, שהיום אנחנו רואים את זה דווקא אצל זוגות לא דתיים. רואים את זה המון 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 בחתונות שלהם. שמובילים את החתן לחופה, ואז כשמובילים את הקלה, הקלה עוצרת באיזשהו מקום, ואז החתן יורד מהחופה, הוא פוגש את הקלה, ושניהם עולים לחופה ביחד. רבותיי, אפילו יש, אתם ראיתם דבר כזה? אפשר לעשות בראש. אני ראיתי את זה המון, אני מכיר את זה, אני מכיר את זה. אצל הציבור הדתי, אנחנו לא נוהגים לעשות דבר כזה, אלא החתן נמצא בחופה, מביאים את ההורים, מביאים את הקלה, ועושים את הסיבובים וכן הלאה. אבל את העניין הזה שהחתן יורד מהחופה, פוגש את הקלה איכשהו באמצע, וביחד עולים לחופה. רש"י אומר שכך היה מנהג. כך היה מנהג בישראל. והוא אומר, זאת הכוונה שמי שיצא חתן לקראת קלה, ורש"י מסביר, יש לך שלולית, שלולית גדולה של אחרי גשם, והגשם שוטף, חזק חזק. עכשיו, הטיפות האלו, החזקות האלו, נכנסים לשלוליות, הן קופצות, הטיפות בעצמם קופצות למעלה, הן גורמים לכך שיש טיפות שקופצות, שאותן טיפות שבאו במקום בשלולית עכשיו, אלא קפצו למעלה בגלל החוזק של השיטף של הגשם, הם, הטיפות האלו נפגשים עם הטיפות גשם שממשיכות לרדת. וזה כאילו כהחתן יוצא לקראת הקלה. ומה שחזר רצו להגיד, ממתי משפחים את הקדוש ברוך הוא אחרי הבצורת, שיש גשם, שיש כזאת שיטפון של מים, שהשלוליות האלו מוציאות טיפות למעלה ונפגשות עם הטיפות שיורדות למטה. כשהגעת לכזאת כמות גשם, תתחיל לברך ברכת גשמים. ולא לפני כן. לא לפני כן. כיוון שאם זה רק טפטוף פה ושם, זה לא נקרא שיצאת מהאסון הכבד של בצורת. והשאלה היא, מהו הנוסח של הברכה? אומר הגמרא, אמר רב יהודה, מודים, זה מעניין, זה רב יהודה, שעונה על לשון הזה של מודים, מודים אנחנו לך על כל טיפה וטיפה שהורדנו לנו. והרב זלבנצ'ק עשה מזה הון, התפילה הזאת, שלא רק שמבורכים על זה שברוך השם יש גשם, לא, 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 לא מספיק להגיד ברוך השם יש גשם, אלא על כל טיפה וטיפה. זה בא ללמד אותנו, כשאתה משבח את הקדוש ברוך הוא, אתה יורד לפרטים, לפרטים. הנה, אני אתן איזושהי דוגמה מעולם של תפסים למס ההכנסה שצריכים להגיש בסוף שנת המס. יש כאלה שזה לא מסובך ולא צריכים רואי חשבון, יש תלושי מזכורת ורושמים מה הייתה ההכנסה ומה שולם וגמרנו, ורק אם אתה חושב שאתה מגיע לך החזר, אתה יכול להגיש את זה וכן הלאה, זה לא מסובך. אבל יש כאלה אנשים שדווקא רוצים להאריך בתפסים האלו כדי לרשום הרבה הרבה דברים. היו לו הוצאות בעסקים, הוצאות בבית, הוצאות של צדקות, והרבה הרבה דברים שמשפיעה ישירות על גובה המס. וזה סוג אחר של תופס. יש אפשרות להודות לקדוש ברוך הוא בכלליות, ברוך השם, הכל בסדר. ויש כאלו שאפשר לרדת לפרטים. חז"ל לימדו אותנו שמשבחים על כל טיפה וטיפה. ולכן בבוקר, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא על פוקח עיוורים, פתחנו את העיניים. על מתיר אסורים, יכולנו לרדת מהמיטה, ואנחנו לא תקועים, כבולים במיטה. זוקף כפופים, מתיר אסורים, רוקה הארץ על המים, שעשה לי כל צוקי, יש לי נעליים, אני יכול לקחת צעד אחד. הלו, יש שלבים של השכמת בוקר, שאתה יכולת לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שקמתי בבוקר. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה, זה כלול? זה כלול, כל הפעולות האלו, זה אחרי זה. והרמב״ם אפילו אומר,
לא להגיד את זה בבית כנסת כפי שאנחנו אשכנזים עושים, אלא להגיד את זה בשעת מעשה. פתחת עיניים, ברוך אתה שלום גבוה עולם, התלבשת, ברוך אתה שלום גבוה עולם, מה בשעורים? ככה רמב״ם. הוא אומר לעשות את, לברך את הברכות האלו, צמוד לפעולה. המנהג שלנו זה לא ככה, אלא אנחנו מברכים את כל הברכות האלו לפי הסדר, איך שמודפס בסידור. אבל אומרים על כל טיפה וטיפה, על כל דבר, כל דבר. ואני זוכר פעם, דיברתי עם הרב על נושא הזה של, של חנוכה, שהרב שאל שאלה מאוד פשוטה, שאני אומר בפסח שבועות סוכות, הלל המצרי שזה נקרא, בגלל בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מים נועס, בסדר, זה כולם מבינים מדוע זה רלוונטי וזה חשוב וזה מתאים, בפסח שבועות סוכות, להגיד בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מים נועס. מה זה חשוב? מה זה קשור לחנוכה? למה בחנוכה, מה אומרים בהלל? בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מים נועס. מה זה קשור? אז הרב אמר שכדי לשבח את הקדוש ברוך הוא על חנוכה, על על הניסים ועל הגבורות, בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי הבנך, ששם אנחנו מספרים את הסיפור של חנוכה, אתה חייב לחזור לאלף בית, של בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מים נועס. וכך השיר של מוס צור, שאנחנו שרים בעת הדלקת נרות חנוכה, חיל פרו וחול זרו, מה זה קשור? זה קשור. אתה מתחיל עם חיל פרו וחול זרו, אתה מתקדם, אתה מגיע להמן, אתה תולה את המן. מה אתה שר עכשיו על זה שאתה תולה? על אית תלית את המן, על זרובבל, על תחילת בית שני. תגיע לפואנטה, יוונים נקבצו עליי. זה רק הבית הזה שהוא רלוונטי לחנוכה. אז למה אנחנו שרים את כל זה בחנוכה? אז הרב סובייצ'יק אמר, כדי לשיר יוונים נקבצו עליי, אתה חייב לקחת כמה צעדים אחורה ולשיר חיל פרו וחול זרו. זה על מעשה בצאת ישראל ממצרים של, של, של הלל בחנוכה. דבר נוסף, אפשר ללמוד את העניין הזה, מביקורים. הלא בסך הכל, כשבן אדם מביא משיבת המינים של ארץ ישראל, בארץ ישראל, לבית המקדש, וכידוע עונת הביקורים לכתחילה, זה מחג השבועות ועד סוכות, ובדיעבד עד חנוכה. למה אני אומר בדיעבד? כיוון שמקרא פרשת ביקורים דורשת שני דברים. א', להביא את הביקורים למקדש, ושנית, לקרוא כמה פסוקים. הפסוקים מוכרים לנו מליל הסדר. הרם מילו ולווי וירד מצרימו ויגו שם בתי מעט, פשוט אתה עושה איזושהי סקירה של תודות עם ישראל, בסך הכל אתה רוצה להגיד, והבאנו למקום הזה, והנה הפירות, הנה הפירות. סך הכל אתה מודה לקדוש ברוך הוא על היבול של שבעת המינים, תאנים, זיתים, תמרים, רימונים, חיטה, שעורה, זה מה שאתה מודה לקדוש ברוך הוא. למה אתה תתחיל מהרמי אלו ורבי וירד מצרים ויגו שם במתי מעט? מה זה שייך עכשיו לדבר על גלות במצרים וגולה ממצרים וכניסה לארץ ישראל בימי ישוע וכיבוש הארץ וחלוקת הארץ? הנה, אני נמצא על החלקה שלי שזה אחוזה משפחתית ואני גידלתי כאן את הפירות האלו. תתחיל מזה? לא. אתה מתחיל מהרמי אלו ורבי וירד מצרים ויגו שם במתי מעט. כך אתה משבח את הקדוש ברוך הוא על כל טיפה וטיפה, ואתה לא שוכח כלום בעניין הזה. עכשיו, יש דעה במשנה שמחנוכה, מסוכות ועד חנוכה, אפשר עדיין להביא ביקורים, אבל את הפרשה כבר לא קוראים, בגלל שהפרשה כוללת אלמנטים של שמחה, ושמחת בכל הטוב, ומאחר שחג הסוכות זה הסיומת של שלושת הרגלים, ששם כתוב, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, אחר כך אנחנו כבר לא בימי שמחה, ולכן לא שייך. אבל יש דעה במשנה שאומרת לא. הסיבה שקוראים את הפרשה הזאת איננה קשורה בהכרח לשמחה, אלא ליבול. ומי שמבין קצת בחקלאות כאן בארץ ישראל יודע היטב שהזיתים עדיין בעונה של הכתיב של הזיתים, ולכן עד חנוכה, וזה לא מקרי שחנוכה, זה חג של השמן זית, ממש כך, ממש כך. ולכן יש כאן עניין של ביקורים שאנחנו חוזרים לרם אלו ולוי וירד מצרימה כדי להגיד את השבח לבורא עולם.
אני רק אסיים בעוד כמה עניינים אישיים עוד פעם, של דברי שבח והודיה. זה בקשר ליום הולדת, אני לא רוצה להיכנס לכל המושג של יום הולדת בתורה, אבל הגמרא אומרת שבמסכת מועד קטן, שהאמורא רב יוסף, כשהוא הגיע לגיל 60, הוא עשה יום טוב לרבנן, זאת אומרת הוא הזמין תלמידי חכמים, ועשה מזה חגיגה, והוא אמר, נפקי לי מקרית, יצאתי מאבון קרית. יש מחלוקת גדולה, כשהתורה אומרת שיש עונש קרית על עבירה כזו או אחרת, מה פירוש קרית? אז יש לא מעט שאומרים, שאדם שנפטר לפני גיל 60, זה נקרא עונש קרית. ואם בן אדם הגיע כבר ליום הולדת ה-60, סימן שלא עבר עבירה שחייב בו קרית, ולכן יש מקום לחקור. אני אומר את זה בערבון מובל, כיוון שהרמב״ם מדייה שקרית זה עיבוד עולם הבא, וזה בכלל לא קשור לעניין הזה של גיל. אבל הגמרא מביאה את זה, ואני יכול לומר שאני יודע שאדמו"רים חסידיים חגגו בגדול, בגדול, את יום הולדת ה-60. לא רק אצל חב"ד, חב"ד בטוח, אבל גם אצל האדמו"רים האחרים, השנת ה-60 היה מאוד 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 מיוחד. ואז דבר זה מקבל איזושהי תנופה במשך הדורות, היה פוסק בגרמניה לפני 300 שנה, בשם רבי יאיר בחרך, והוא היה כתב ספר בשם חוות יאיר, והוא התייחס לנושא של יום הולדת ה-70, אני מתקרב כבר לגילאים של נחמה, אז זה גיל 70, ואז בעל חוות יאיר, רבי יאיר בחרך, אומר, לא כתוב באף מקום שבגיל 70 חייבים באופן מיוחד להגיד שבח וידה לקדוש ברוך הוא, אבל זה רצוי. אבל מאחר שזה לא כתוב מפורש, אז כשאומרים דברי תורה באירוע, זה מסיבה, אז האירוע מקבל אופי של סעודת מצווה, ועל בעל השמחה לברך שהחיינו. זה מעניין, זאת אומרת שיברך שחיינו, שמגיע לגיל 70. ואז פוסקים אחרים המשיכו את הדיון הזה, נו, מה לגבי 80? אז אני הייתי אומר, 80, אם ב-70 חייבים, אז ב-80 קל וחומר. מה כתוב בתהילים? ימי שנותיך 70, ואם בגבורות 80. אז בוודאי, ודאי. פעם הרב סולובייצ'יק התבטא ואמר שמישהו מאוד מאוד שמח ורוצה לתת שבח והודיה לקדוש ברוך הוא על עצם החיים שהוא הגיע לזמן מסוים, והוא מברך שחיינו, עליו שלא כתוב ככה בשולחן ערוך על דבר כזה, אז זה לא יכול להיות ברכה לבטלה. שחיינו לא יכול להיות ברכה לבטלה אם בן אדם באמת מרגיש את השמחה הפנימית. אני רק אספר, זה סיפור שקרה לפני שנים רבות עם אחד מהבנות שלנו, שמגיע לנו אגב מזל טוב, לפני יומיים נולד בן לביתנו חנה, וכשהיא הייתה בת 6, אז היינו כבר עברנו מבאר שבע לירושלים, לרמות, בשנת 88, ובפעם ראשונה, בחורף, היא ראתה שלג, שכמה דקה של שלג על המפסת ברמות, ושאלה אותי בבוקר אם היא צריכה לברך שחיינו על השמחה האדירה, כל השנים בבאר שבע לא זכתה לראות שלג, הנה שלג, בסדר, אמרתי, אני פעם אמרתי מרב סולובייצ'יק, אל תזלזל באף שאלה, תתייחס אל כל שאלה כדבר רציני, אז אמרתי, אני צריך לבדוק את זה בשולחן ערוך, לדפדף, הרואה שלג בפעם הראשונה, יש דבר כזה הלכה, לא יודע, אז בינתיים, בין לבין, הבת רצה להביא איזה סוודר חדש מעל ארון, על הפג'אמה שלה, היא לובשת את הסוודר החדש, יוצאת החוצה למפסת, עומדת בתוך השלג, ומברכת שחיינו על הסוודר החדש, ומתכוונת לשלג. אמרתי לה, שאלתי אותה, מאין לך לעשות דבר כזה? אז היא אומרת, מהפרי החדש על השולחן של לילה שני של ראש השנה. של ליל שני של ראש השנה יש מחלוקת אם אומרים שחיינו או לא, אנחנו פוסקים שכן חוזרים על השחיינו, אבל כדי לצאת מהפלונטה, אז המנהג הוא לשים על השולחן פרי חדש, שהשחיינו
הולך על הפרי חדש, וזה גם על הקידוש ועל קידושת היום וכן הלאה. אז היא הבינה את זה ביום שני של ראש השנה, שעכשיו חצי שנה אחר כך, בחורף, היא מברכת על הסוודר. עכשיו, בתוך משפחתנו הם טוענים שאולי הסיפור הזה באמת קרה. יש איזה רב אמריקאי מאוד מאוד חשוב, רב ברל ויין, שהוא מגיד, הוא אוהב לספר סיפורים, והוא פעם מתבטא על הסיפורים שלו, שכל הסיפורים שלי הם אמינים. חלק קראו, חלק היו צריכים לקרוא, חלק היו יכולים לקרוא, אבל אין בזה ב-100% שזה באמת קרה. אבל אני חושב שאני זוכר את הסיפור הזה טוב. היכולת לברך שחיינו, או אולי דבר שסיפרתי בבית כנסת לא פעם, אז זה כשאבי זכרונו לברכה, כשעלה ארצה והצביע בפעם ראשונה בבחירות של שנת 96, יצא מהקלפי וברך שחיינו. ואני שאלתי אותו, איפה כתוב, היוצא מהקלפי בפעם ראשונה מברך שחיינו? אז הוא אמר לי, אני ראיתי את ליל הבדולח, ראיתי הרבה דברים בחיים, וזה פעם ראשונה לקיים מצוות צום תשים עליך המלך, ולכן אני רוצה לברך שהחיינו. אני אמרתי לאבא, אני האחרון לעצור אותו, האחרון, שהוא רוצה, והוא היה כל כך בשמחה אדירה על הזכות להגיע לארץ ישראל ולהצביע בבחירות כאן, ולא משנה התוצאה אגב, זה לא משנה, זה על התהליך, היכולת, שפשוט לבחור לכנסת ישראל, הוא היה כל כך בשמחה שהוא בירך שחיינו. אז שחיינו זה סוג של ברכה שחזל תקנו על דברים ספציפיים, אבל יש גם כן איזשהו מרחב של אפשרויות לשנות של ברכת השחיינו. והדבר האחרון זה בר מצווה שלמעשה יצא לדרך רק לפני כ-450 שנה, בימי המרשל מורן אבשלום אלוריה, שגם הוא חידש את העניין הזה, שהילד שמגיע לגיל מצוות, שיציין את זה על ידי מסיבה עם דברי תורה, המרשל לא חלם על אולמי שמחות ועל להקה של 10 אנשים עם כלים כבדים, ועל סרטון וידאו, הוא לא חשב על כל זה. הוא חשב על שולחן אחד עם 10 תלמידי חכמים, שהילד ידבר דברי תורה ויציין את זה, שעכשיו הוא חייב במצוות, אז יש גם כן בר מצווה, ואחר כך בשלהי מאה ה-19, בתחילת מאה ה-20, כבר נכנס הבת מצווה לאותו שטנס של לחגוג את זה בחיק המשפחה עם דברי תורה ושירות לתשפחות לברוי עולם, וזה באמת עניין של שירה. ולא לשכוח שהסידור, מילה ראשונה בכל סידור, זה מודה, מודה אני לפניך. כך הסידור יוצאת לדרך עם הודעה. ואנחנו באמת מודים לקדוש ברוך הוא על כל טיפה וטיפה של חסד שקדוש ברוך הוא גמל לכולנו, ומי עושה שם ממשיך לשמור על הבריאות, לא להיכנס לכל מיני לחפיף ולא לעשות שטויות, אלא באמת, באמת להקפיד על הכללים, ואנחנו מי עושה שם נצא מהסיפור הזה הקורונה. אני בעד זה שכל אחד יעשה את החיסון, אגב, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב לנו. אני לא הולך להמליץ על חברה כזו או אחרת. אצלנו במשפחה יש כל מיני דיונים, מי יקבל את הספוטניק החמישי מברית המועצות, מרוסיה, עם הכשר של פוטין. אבל זה אני לא נכנס עכשיו, אבל בכל אופן, אני מקווה מאוד שלא ירחק הזמן שנוכל להמשיך לתת שיעורים בבית הכנסת, וזה יהיה לטובת כולם. ערב טוב. ותודה שוב לרב שרון על כל...